בישראל, בזמן שחנה וילקה יצרה את SOS סדרת אובייקטים כוכבניים, חשפה האומנית הישראלית יוכבד ויינפלד גם היא את הגוף שלה. היא עסקה בנשיות ובמיניות מנקודת מבט נשית, ומנקודת מבט ביוגרפית אישית, כיהודייה, מהגרת ובת הדור השני לשואה. ויינפלד נולדה בפולין בשנת 47. ההורים שלה הם ניצולי שואה. בשנת 1957, כשהייתה בת 10, עלתה המשפחה לישראל. ויינפלד, שהייתה רגילה לאנטישמיות בסביבה הפולנית, הייתה מופתעת מהגילוי שבישראל כולם יהודים. אבל היא עדיין המשיכה להרגיש אחרת וזרה, הפעם כעולה בישראל הצברית. כבר מגיל 16 התבלטה ויינפלד בכישרון האומנותי שלה, ולמדה האומנות אצל רפי לביא. עוד לפני שהייתה בת 20, היא הציגה את העבודות שלה. בשנת 1973 היא התחילה לתפור. בהתחלה היא תפרה תפרים על גבי נייר ועל בד. העבודות האלה נתפסו כניסויים צורניים וקונספטואליים בהתאם לגישה האומנותית ששלטה אז בישראל. אבל מהר מאוד עברה ויינפלד לתפור את הגוף שלה, את הפנים, את הידיים והחזה, והתפרים החלו לסמל תכנים אישיים ולאומיים טעונים מאוד. גנית תנקורי מציינת ששני אירועים שהתרחשו בשנת 1973 עוררו את המעבר של ויינפלד מתפרים על נייר לתפרים על האור. האירוע הראשון היה הטראומה הלאומית שהותירה מלחמת יום כיפור, שהובילה לתחושת פחד קיומית לאומית ולמותם של אלפי חיילים. האירוע השני היה טראומה פרטית. מחלת הסרטן שבה חלתה אימא שלה והניתוח שעברה בעקבות המחלה. עבור ויינפלד התפירה הייתה פעולה סימבולית של פציעה, שבאמצעותה היא ניסתה להעביר את תחושות הכאב הנפשי והפיזי, וזה מה שהיא סיפרה. אני מנסה להעביר לזולת את התחושה הפיזית של הכאב, את הכאב עצמו. חשוב לציין שעבודות התפירה של ויינפלד רק נותנות רושם של עבודות מזוכיסטיות. במציאות היא לא הזיקה לעצמה ולא תפרה את הגוף והפנים. הצילומים עברו עיבוד כדי לקבל את אפקט התפירה. הפעולה הפמיניסטית כאן היא הצגת גוף נשי כואב. אבל גם לתפירה עצמה, שמייצגת תפקיד מגדרי נשי מובהק, יש חשיבות רבה באמנות הפמיניסטית. התפירה על הגוף נהפכה לעינוי אמיתי וסימבולי כאחד ומרמזת על קורבן נשי. התפרים חוסמים את הפה ומפריעים לדיבור, לצעקה, למחאה, והם קושרים את הידיים, מטילים מום ומחבלים בחופש הפעולה. התפרים על הגוף מכוערים ומזעזעים, ובאופן הזה ויינפלד, בדומה לווילקי, מפריעה להחפצת הגוף הנשי, והורסת את ההנאה המציצנית של המבט הגברי. בשנת 1976 יצרה ויינפלד מיצג ששילב הלכות שעוסקות בטהרה ואבלות משולחן ערוך עם טקסים שהיא המציאה. זו הייתה הפעם הראשונה שבה התייחסה ישירות לזהות היהודית שלה. בטקס שהיה מטריד וקודר הופיע ויינפלד כאישה פסיבית שעל הגוף שלה מתבצעות פעולות משפילות ואלימות. דוד שפרבר עסק במיצג הזה בשיעור 3 והציג כיצד ויינפלד מותחת ביקורת פמיניסטית על השפלת הגוף הנשי בהלכה היהודית. אבל העבודה הזאת היא לא רק ביקורת פמיניסטית אלא גם עבודה אישית מאוד שמטפלת בתחושות הגוף הנשי היהודי הרדוף שלה. כבת להורים ניצולים ולאור עבודות מאוחרות יותר שלה, ניתן לקשור את היצירה לזיכרון השואה ולאבל על הסבים שלה שנרצחו. ויינפלד עוברת טקס משפיל ואלים עם מנוקה, מגולחת, ולאחר מכן מולבשת בכותונת ובפאה. בזיכרון האישי של ויינפלד ובזיכרון הקולקטיבי, הפעולות האלימות על גופה מזכירות את פעולות הדה-הומניזציה בזמן ההגעה למחנות הריכוז, שבהן גילחו את שערות הראש של אנשים, הפשיטו אותן ורחצו אותן, ולאחר מכן הלבישו אותן במדי אסירות. ויינפלד אולי ניסתה לשחזר איך היא עצמה הייתה מרגישה אם היא הייתה שם. בשנת 1979, בתערוכת יחיד חלוצית במוזיאון ישראל בירושלים, היא כבר הציגה את עצמה כאסירת מחנה ריכוז באופן ברור. בתערוכה הוצגו 10 עבודות שהתבססו על זיכרונות וטראומות ילדות של ויינפלד כבת הדור השני וכילדה יהודייה בפולין האנטישמית שלאחר מלחמת העולם השנייה. בחלק מהעבודות ויינפלד עוסקת באופן ישיר במיניות ובאונס של נשים בחברה בכלל ובשואה בפרט. בעבודה נוספת משנות ה-80 ויינפלד משלבת בין ביקורת פמיניסטית ובין היותה יהודייה בעולם אנטישמי שידע את השואה. בעבודה הזו היא מציירת 8 דמויות מפורסמות של ונוס העירומה,
שהיא שאלה מרבי האומן הגדולים, גברים כולם, למשל בוטיצ'לי, פיקאסו ומנה. בעוד הגוף והתנוחה של לילות אהבה, של ונוס, מועתקים מהציורים, הפנים שלהן מזכירות את הפנים של ויינפלד עצמה. ויינפלד משחיתה את הדמות שלה ואת אלה של הוונוסיות ואת היופי והפיתוי שגלום בהן. היא מפריעה על המבט הגברי, המחפיץ, כשהיא מגלחת את שערן הנשי הארוך, וכשהיא קולט אותן בחלל שחור ואטום, כשלמעלה מרחפות צורות מאיימות. באופן הזה ויינפלד משתתפת בשיח הפמיניסטי שחותר לחשוף את האידיאליזציה של היופי הנשי בתרבות ובאומנות המערבית. יופי מושלם של נעורים, כמו זה של ונוס. גנית אנקורי מדגישה כי באותו הזמן ויינפלד מרמזת שוב על הקורבן של נשים יהודיות ומאזכרת באמצעות הראש המגולח שלהן את האסירות של מחנות הריכוז. ויינפלד מנסה להפוך את עצמה לוונוס, אבל המוצא שלה לא מאפשר לה לעשות את זה. היא תמיד זרה, אחרת, מאוימת.